חברה בגליל המערבי ככותרת כמעט ריקה מתוכן. ממך נמצא כאן. שזורפים ימינו בוכים. בוא. אנחנו ניקח לטיול בשנקין את ה... אתה מצלם בווידאו? כן. מתי אתה חושב שתתייאש? ללכת ככה? לא, עוד רגע זה מגיעים, זה צריך לצלם את סבא הבאה. מה השעון? לא, אני שמעתי את זה קודם. הפאטוס הציוני. תעשו לו פלייליסט. הנה, אתם פה, מה אני רוצה להראות? נו, זה אני אומרת. מה אני רוצה להסביר? אני מציינת לך. למה? עכשיו אי אפשר יהיה להפסיק. לא צריך להפסיק את זה. צריך לשמוע את זה. צלצל מוקו, הזוי, בדי. החליט האו"ם על סיום המנדט הבריטי בארץ ישראל ועל חלוקת הארץ לשתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית. איזה שמה למטה? יעקב. גם ניקיטה באה לשמוע את זה. היהודיות והערביות בארץ ישראל. המדיניות היהודית. אני רואה שאני מזל שהצלתי כזה. הצלת את היום. זה הרע, אתה הצלת. בטח שאני הצלתי. אני אחר כך אראה אותם, אחר כך. עד לארגן. עד ליל הראשון, עד לרביעה. ארז! הנה עמוס הסולין. רוצים להתחיל מתן! גרשון משה. מי זה ההורים שלך? כרמי. איפה ההורים שלך? אני זכרתי את ההורים שלי. יש תמונות יש לי תמונות שלהם בבית. מה שאני כעסתי כשעשו את הבדיקה, אני כעסתי מאוד. למה לא עשו מצבה נפרדת, יחברו את הכל יחד? עכשיו חושבים שזה רק השיירה הגדולה. האמת זה לא השיירה הגדולה, זה שתי שיירה. עכשיו אני לא רוצה. מי זה שעה? עכשיו אני לא רוצה. לכי לאדם. אחי. בואי, ליה, בואי. וואי, ניבה, אני חייב כובע כזה. מה קרה? קיבלת נשיקה? למה קיבלת נשיקה? ביקר אותי, אני מבקר בבית, והיה... שלום אבא. נשיקה לאמא? נשיקה, אני מצלם, ליה, אני מצלם. נשיקה לאמא. תחייכי, אבא מצלם. ליה, תחייכי, אבא מצלם. יאללה, שרון, שבי איפשהו בצל. רגע, רוצה לשמוע את הסיפור. עוד לא התחילו, אל תדאגי, כולם רוצים לשמוע. חיכינו, כי שמעתי אותו מדבר. תשמעי שרון. אוי! איזה כיף. אני אספר קצת לכם, לנכדים ולזה, באנו פה. אז פה שוב מצבת השיירה של שתי שיירות, לא אחת. ב-20 ינואר 48 שני את העקב עליה אחר כך, וב-26 לדצמבר השיירה הגדולה השנייה. עכשיו השיירה הראשונה יצאה ב-20 ינואר 48 ליחיעם, אבל ב-19 לינואר בערב הובלתי עם שני משאיות טנקרים על המשאיות למעלה שהניחו ביחיעם טנקרים ולהוריד אותם למחרת בבוקר למלות מים. והעליתי מחלקת פלמ"ח תגבורת מחניתה עם מקלע כבד שקראו לו שוורץ לאוזר רוסי, עם המדריך שלה שייקה קבר קיבוץ חניתה. חלק מזה. עכשיו ב-20 לינואר, לפני זה בתרשיחא, התאספו, תרשיחא זה אחד הכפרים הגרועים ביותר, בין שלושת הכפרים הגרועים ביותר שהיו בארץ.
חברון ראשון, שכם שני, תרשיחא שלישי. אחר כך בא שכם וטול כרם וכל... הם היו שונאי ישראל הכי גדולים שיכול להיות. תרשיחא, כשיחיעם עלתה להתיישבות, זה היה בלב ליבה של הלב הערבי, המרכז הערבי. ובשביל גם היו כוחות גדולים של נוטרים, של ההגנה ושל השומר, פעלו להבטיח את עליית יחיעם. עכשיו ב-20 לינואר בבוקר אני לוקח שיירה שהתרכזה במרגלות חניתה, מקיבוץ אילון, חניתה, מצובה, ואני מעביר אותם לנהריה. ואני מקווה ומוריד אותם. כחלק מהשגרה? כחלק מהשגרה אתה מעביר אותם? או לא הבנתי? שיירה אחת הבאתי לנהריה. אבל זה חלק משגרה היום. למה הם עברו? זה היה חלק משגרה, אוקיי. רק בשעות שונות מהיום. הבאתי אותם לנהריה, בינתיים יחיעם מותקפה, ולא היה קשר כמו היום, ואני לא ידעתי. גם המטה בנהריה לא ידע. אני יצאתי לדרך, כשאני יצאתי לדרך קיבלו הודעה שיחיעם מותקפת. עכשיו, כשיחיעם מותקפת שלחו מישהו, שמעון קופ עם אופנוע, שיעצור אותי עם השוריין, אבל הוא לא השיג אותי. וכשאני עברתי את הכפרים, חממה, גבסיה, קברי, וגם נמל היה כופר יסיף, עכשיו ראיתי פה, גם כופר יסיף היה פה, פעם קטן, וכל החלונות והדלתות היו סגורות. טוב, אבל זה אני אספר כבר בשיירה למעלה. ויש גבעת המשביעל שנקראת על שם השיירה, על שם הנוטרים שלי. עכשיו הנוטרים שנהרגו שם בשיירה, אני את ההמשך של השיירה אספר מהגבעה, שזה יהיה המחשה, אתם תראו את הכביש, תראו את המחשבים שעשו, שעברנו 4-5 מחשבים, פרצנו ב-50, נתקלנו עם אבנים כאלה, וכך אי אפשר היה להמשיך. עכשיו הנוטרים שלי שנהרגו בשיירה ליחיעם ב-20 ינואר, זה הראשון. תעשה עם המקל, דני, לא צריך, תקרא לנו, אנחנו נראה. אדלר אליהו, זיכרונו לברכה, הוא היה בחורצ'יק דתי ירושלמי, יש לו אח, אודות, שהוא בכיר בממשלה, והוא רצה פעם להיפגש איתי שאני אספר לו ולא היה לו זמן. זה, קוראים לזה מרחובות הקרוב שלו, התפארת שולה שהייתנו. אחר כך הלאה, כרמי יוסף, יעקב, סליחה, כרמי יעקב, הוא נהרג, הוא חבר קיבוץ יחיעם, מגבעת העץ, שאני אסביר אותה מיחיעם, שם הוא התקיפו והיו המרגמות של הערבי, פגז מרגמה נפלה בדיוק לתוך העמדה שלו, הוא נהרג, הוא היה נוטר ביחיעם. רק מילר ישראל, מאיר זה שם האבא שלו, מילר ישראל היה הנהג של המשוריין, הוא נהרג בשיירה. פכטר בן עמי, הוא היה מפקד הנפה, חבר קיבוץ חניתה. את אלה אני הכרתי בפנים, אני לא זוכר את השמות. אחר כך הלאה. פה כתוב זית איתן, זה לא זית, זה זיו איתן. זיו איתן היה מפקד הפלוגה של השיירה הגדולה, שאיתן נסע פכטר בן עמי, בתור חייל הגיע, והוא הצליח לעבוד עם טנדר שהיה לו בפנים מלפנים עץ, מפני האבנים, הצליח להגיע ליחיעם ושם הוא נקבע, הוא קבור ביחיעם. זיו איתן, אחר הלאה. משינבסקי. עכשיו חיים קליין יוסף, הוא היה אצלי נוטר בחניתה, זאת אומרת כל אלה שהזכרתי היו אצלי נוטר בחניתה. אחיו גילה אותי אחרי זה 50 שנה, והוא צלצל אליי והיה בא אליי הביתה, ובזמן האחרון ניסיתי ליצור קשר, הוא היה אדם מבוגר, אין תשובה מהבית, ואמרו לי שהוא לא גר שם. אבל מה, היו שני אחים, הם היו בצבא הפולני. אחד קרא את עצמו קליין, והשני גינתי כדי שלא יעזו אותם, והם היו ברחובות וברחו ברחובות ובקצה הרכבת, היה שם בסיס של הצבא הפולני פעם. אז הם ברחו. אסולין עמוס,
היה נותר אצלי, נהרג, זה היה גבר בריא, יפהפה, שלי נמוש. עד היום לא הצלחתי למצוא את המשפחה. ניסיתי לחפש, הכל לא שלי. אני חושב שדילגתי פה. אבא, אתה רוצה לשבת ולדבר בישיבה? שודי לוי בנימין. אתה רוצה לשבת ולדבר בישיבה? לא. בסדר? בסדר. שודי לוי בנימין, הוא היה נותר אצלי, הוא היה גר בשכונת על יד שוק הכרמל, מאחורי שוק הכרמל. אתה זוכר? באזכרה פעם פגשתי את אחותו. הוא נהרג גם כן בשיירה. אחר כך פה הלאה, משנייבסקי יוסף, הוא נהרג בשיירה, הוא היה בחופש, והוא שתק במוצאי שבת. הוא אמר לי, היה לי איזה סידורים לעשות, אבל באתי, אמרתי לו, היות אני מכיר אותך פה, שהכל בסדר, יכולת להישאר יום יומיים, לגמור את הסידורים ולבוא. אז הוא אמר לי, אם אני לא הייתי חוזר, לא היה יצא מישהו אחר לחופש. אני זוכר את זה כמו היום. משנייבסקי יוסף. טוב, אלה זה הנושאים שלי. אם אתם רוצים, אני אהיה מוכן להסביר לכם על השיירה הגדולה קצת.